בסתא דשמיא אנחנו בתיקונים חדשים, הגענו לעמוד תקל"ב, ולפני שנתחיל את הדרשה של משה רבנו, כמשה ראיה מהמנה, בתקל"ב, נראה שבאמת היה שלב אחד שעצרנו את מה שנקרא הדמות והצלם, זאת אומרת השתי הבחינות האלה שהם קשורים באדם, אבל גם כן בהנהגת העולם וגם בימים של הבריאה, בשבעת ימים של הבריאה. אז יש בחינה פנימית ובחינה חיצונית, פחות או יותר זה מה שאנחנו רואים. אנחנו, כמו שאמרתי, בסתא דשמיא, אנחנו נסכם את התיקון הזה הארוך. אבל בשלב הזה, שביררנו את השבעת ימים בשתי בחינות, בעמוד תקל"ח, ומסכינים הזה הוא כזוהר הרקיע, כאן התחלנו לדבר על הדואליות הזאת, אבל מצד האור והחושך בלבד, אנחנו עוסקים רק בזה עכשיו. אנחנו כאילו חזרנו ליום הראשון, שהוא באמת הוא כולל את הכל, שיש בו גם האור ויש בו את החושך. וכאן הוא אומר לנו דבר מעניין מאוד, המסכינים יזו זוהר הרקיע וכו', בתקל"ח, בגינקה יזו בחילה דזוהר דא, אז, וכך מתחילים לדבר על השבח והגדולה של הזוהר הזה, וכאילו מתאר מה המטרה של הזוהר הזה, מה המטרה של התיקונים חדשים, בעיקר. אז הוא אומר, להדר השמאלה לימינה, ודאי, להחזיר את השמאל לימין. שהרי בהתחלה, מה אנחנו רואים בהתחלה, הרי מה ההבדל בין אור לחושך? זה ויבדל אלוקים בין האור לבין העושך. כשאתה אומר לי, למשל, ויבדל אלוקים בין המים, כן? ויעש אלוקים הרקיע, ויבדל בין המים, אז יש לי מים אלונים ותחתונים. זה אותם מים, כן? אלא שיש לי מים למעלה ויש לי מים למטה. מה ההבדל? בתורה אני מתכוון, עכשיו למעלה, עושים אותו עומר של המים. ממן, חמצן וכו'. אבל פה, מה יש ביום הראשון? יש לי חושך. ויום אלוקים היא אור. הנה האור מעורבב עם החושך. ואז ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך. גם בפשט. אז יש לי אור וחושך. אבל איך עומדת ההנהגה הזו? ההפרדה הזאת. ואיך אתה מבחין בין אור לבין החושך? במיוחד אם אתה אומר ביום רביעי וכו' וכו', שהמאורות נבראו ביום רביעי. אז זה אור אחר, אז גנז אותו הקבור, אז כבר הוא לא נמצא האור הזה. אז יש לי רק חושך. אז העולם הזה נקרא חושך, גם אם השמש זה חושך. בגלל שזה לא האור. זה רק במה שנקרא, כשאין לך ברירה, כלומר, ואתה משתמש באור של השמש, אבל זה ברירת מחדל, הנה מצאתי את המילה, כברירת מחדל אין לך את התוכנה האמיתית של האור של העולם, אז תשתמש במה שיש לך. מה יש לי? יש לי את השמש. היום אין לי שמש, יש לי את הטנקסטן, לא יודע, יש לי את האור של הגלים או האור של החשמל. אז אם כן, אין לנו שום מושג מה זה ימין ושמאל בהתחלה. וכשהשמאל הוא הגורם הרע, הוא השורש של הרע. אז כאן למדנו דבר נפלא, הוא אומר, בעצם השמאל הוא חושך, וכד התעקף, ימינה התהדר הוא נמי לאור. אבל כשהימין שולט ומתחזק, אז גם השמאל חוזר להיות ימין. אתם מבינים את זה? מישהו מבין את זה, יסביר לי. אז כאן זה התחלה, פתח ואמר. אז כאן מתחיל להסביר, זה היה המשכילים, ואחר כך יש לך את הפתיחה.
אדם קדמה וכולי, מקב שזרקה מקב שלא ישיג אותה. רבותיי, פה זה ההפך של כל מה שנלמד בכל הקבלה כולה, מההתחלה ועד הסוף. איפה יש החזרה של השמאל של ימין? אני רוצה לחפש את זה. איזה חנוכה? איזה חנוכה? זה לא, זה מנהג, זה לא, תגיד שבחנוכה זה האור שדוחה את החושך. עד שתכלה רגע מן השוק, זאת אומרת צריך להדליק אותה בחושך, ואתה מאיר בתוך החושך ברשות הרבים. זה אני מסכים. הרי זה היסוד של כל החסידות, אומרים, אל תעשה מלחמה עם הרע, קצת אור, ראינו גם את זה פה. אמרתי לכם שזה לא... הרבים לא יש אמר את זה, כן? הרבה נשים אומרים, החבד אומרים, קצת אור דוחה את החושך. והנה ראינו את זה בתיקונים גם כן. שהאור דוחה את החושך, זה מושג קיים בזוהר. אור דוחה את החושך. אני אומר שהשמאל יחזור. היהפוך קושי אורו, ונעמך בבורותיו. זה דווקא יוון. דווקא זה הנמר. והרמח"ל מעמיד את כל הדרשה הזאת של נעמך בעבורותיו, שאי אפשר להשתנות. זה, מה הוא ממזר? זה שלמד בפירש. שלא נהפוך את השיעור הזה לחנוכה, כן. למד בפירש, הכוונה, הוא ממזר. זה כמו שמי שהלך עם, הלך עם האריות, אחד מהאריות, והוליד ממנה ממזר, אשת איש ממנה ממזר. אז זה, אין לו תיקון. הגמרא שואלת מה הוא מעוות שאינו יכול לתקון, מה הוא המעוות שאי אפשר לתקן אותו. אז שניים אומרים, שני אפשרויות, הבעל הערווה ומי שלמד ופירש. מי למד ופירש? יוון, ישכון בעולה שם, הוא למד ופירש והכניס את החוכמה הזאת, את האור הזה, הכניס אותו אל העריות. אותו דבר, זה כמו זרע קודש והלך למקום טרף. הבנתם? אז חנוכה זה אולי ככל ביטול הרע, והמושג הזה גם כן קיים. אני מדבר על החזרת הרע לטוב. אז מאמר חז"ל בחנוכה, אם ישראל זוכים, גם השמאל נעשה ימין. אתם מבינים את זה בהקשר לחנוכה, גם השמאל נעשה ימין. גם השמאל נעשה ימין? אני לא מכיר את זה. איזה מאמר חז"ל זה? שמאל נעשה ימין. לא, כתוב כי ישראל זוכים, אז גם הרשעים, אז עושים את... את רצונם, עושים את ה... שהכל משרת את הקודש. ואז כשעושים את רצון השם, גם אויביו ישלים עמו. כסוד השם בדרך איש, אז גם אויביו. כמה יש מושג כזה? אני מסכים, זה לא קודם כל, זה לא פסוק. זה לא פסוק, אבל גם המחזה אני לא מכיר את זה. ויכול להיות שיש, אבל זה לא בבחינת... המהות שלו, הכוונה משתנית. תסתכל, אני לרחוק. אני חשבתי על זה, אגב שזה לא הנושא שלנו, אבל בסדר גמור, אנחנו היום ערב חנוכה. אז נגיד, הלני המלכה התגיירה. הרבה יוונים, הרבה מן עמי הארץ מתייהדים, כמו בפורים. בפורים זה דבר באמת שאפשר לדמות אותו להחזרת הרע לטוב, אבל גם כן אין גדר כזה שהשמאל יחזור לימין. למה הגר זה באמת דבר שהיה משרת עבודה זרה, ופתאום זה בא לשרת את הקדוש ברוך הוא. נכון, הוא לא יכול להיות כהן גדול. אבל הנה, יש ממש לחז"ל, ממזר, תמיד חכם ממזר, הוא יותר גדול מעם הארץ, מכהן גדול עם הארץ. כלומר, אבל במה הוא גדול? לא בעבודה, ודאי לא בעבודה, הוא לא יכול לשרת. הוא גם לא יכול להתחתן עם כהן, גם אם הוא רוצה הגר, הוא לא יכול להתחתן, הגיורת לא יכולה להתחתן עם כהן. למה? בגלל שהיא בגדר זונה כבר, בגיל שלוש.
הגם שלא הלכה עם אף אחד, אבל ככה קבעו, ככה גזרו, שלא יכולה להתחתן עם כהן מישראל, כן, לכל דבר. אז אם כן, אתה רואה שכשבא אריה, אז הוא הסביר מה זה נפש הגר, מאיפה היא באה, מאיזה עולם, ואיך באמת זה קשור גם כן למתן תורה את הנפש הגר, וצריכים לעשות שיעור על זה באמת, על נפש הגר, שזה מצד אחד מדרגה של הקליפה שחזרה. אנחנו יודעים בכתבי אריזל שרק הקליפת נוגה יש לה כניסה לקדושה ויכולה להתהפך אל הקדושה, השאר לא, לא, לא שייך ששאר הקליפות יישארו, רק מי שבנוגה. אז אומרים שגם ביוון יש משהו בנוגה, שהרי הוא נכנס קצת לקדושה, וגם חכמים למדו עם יוונים, למדו איתם, התווכחו איתם. עוד פעם, מה שאני רוצה לומר, שאין מושג של החזרת הרע לטוב ביהדות. אין מושג כזה. בעזר השם נחוייך את זה, בינתיים יכול להיות שחסר לי משהו, אני בטוח, אבל אני יודע שרק רבי נחמן מברסלב, שבא אחרי הרמח"ל, והוא אומר, יש עניין גדול שהרע יחזור לטוב, זה לשון שלו. הרמח"ל בכמה דרכים בלשון שונה מזו לזו, שאיך, למה הרע צריך לחזור אותו? בגלל השלטון, בגלל שאין עוד מלבדו, והוא יחיד מיוחד, וגם הרע לא עושה הפך רצונו. גם עופרו לא עושה, זה דברים ידועים אצל הרמח"ל. אבל, פה אנחנו מדברים במקור, הרמח"ל הוא בן 20 שנה, תיקונים חדשים, שנת תפ"ז, הגילויים. אז מה הוא אומר? שעתיד השמאל, סליחה, אפילו הוא לא אומר עתיד, הוא אומר, בגינקה יזרו בחילה זו ארדה, המשכילים צריכים להזהיר בכוח הזוהר הזה, כדי להחזיר, כדי להחזיר את השמאל לימין, להדרה שמאלה לימין. אם כן, שמאלה וימינה זה שני דברים או לא? אתה אומר קץ השמאל, קץ הימין, זה שני דברים רחוקים זה מזה. קץ השמאל זה החורבן במהרה בימינו, כן? למה עד שהשמאל יש לו כל שליטה, ואם מקץ, אז קץ שם לחושך. קץ שם לחושך. הנה, חושך בשמאל, כן? מתחברים, קץ שם לחושך. קץ שם לחושך, ואז מתחיל, הוא פרעה חולם. יש, מהזוהר שנשאר לנו, זה חלום פרעה. אצל הרמח"ל, פרשת ויהי מקץ. בגין זה רמח"ל, וגם בזוהר תניינה שהוצאנו, יש מאמר ויהי מקץ. שהוא הזוהר היחיד שנשאר לנו, ועוד כמה דפים של בראשית, התחלה של בראשית. אבל העיקר הזה, הרמח"ל שלח אותו לדורו, והוא מדבר על הסתרא אחרא. וגם שם הוא לא אומר שהיא תחזור, אלא שיש לה את הסוף שלה. זה כמו שאז הוא מדבר, כמו בחיה, שאחרי ששחטה את כולם, וזה אפשר להגיד החיה הרביעית, ואחרי שעשתה חורבן, ואז עכשיו היא גוססת, ואז מוציא את הדם האחרון שלה, ואז קם, כמה טוב, כמה אין מלכות של זה נוגעת בשל זה. עכשיו ודאי שמישהו העיר לי שהמהר"ל אומר שהמלכות דקדושה תקום ממלכות אמינות, ואז עכשיו יש מלכות אמינות, ואז תלקום את המלכות הקדושה מתוך המלכות של אמינות. מה זה אומר? על הרוב מסבירים, זה הסוף. רש"י, תסתכלו רש"י על על הפרשה בעקב עשיו, ידו חזת. מה זה ידו חזת בעקב עשיו? הוא אומר את המדרש רבה, אין מלכות של זו נוגעת של זו. כשתסתיים זו, מסתיים עשיו, מגיעים לעקב, עקבת עד המשיכה, ואז בא משיח. כלומר, אבל צריך לסיים את עשיו, כדי שיתחיל משהו מישראל, כן או לא? אלא פה רבותיי, אם זה ככה, אז אנחנו בדואליות השלמה. צריך
הרע, השמאל, החושך, הקליפה, היא תעיד על הייחוד, שזה החזר האתר לטוב. וזה מה שרוצים ללמוד כאן, התדרון. אז זה לא כבר מה שנקרא אצל המקובלים מיתוק הדין. מיתוק הדין. זה נגעת הרי בפני עצמו. זה לא לעבור את הדין. למה? לעקוף את הדין, לעקוף את ה... זה אפשרי. ובנהגה יש דרכים כאלה. זה הזקן. אבל להפוך את הדין. אז אצל חזר אני אגיד לך איפה זה במסכת יומה. שאומרים אין קטגור יכול להיות סנגור. למה הוא משרת בזהב? למה הכהן לא יכול לשרת בזהב? אז הוא אומר, תשובה, אין קטגור, זה הרגל הזהב. ואי אפשר שאהרון ישמש בזהב ביום הכיפורים, רק בלבן. כלומר, עבודה פרופו של כיפור, עבודה מיוחדת של כיפור, זה בלבן, לא בזהב. היא עבודה של כל יום, יש זהב, יש מקום. גם הרמח"ל מסביר בכוונות את העניין של החזרת הרע לטוב בשעיר. שדווקא אנחנו לוקחים את הטוב, אבל גם שם אומר יש חלק שצריכים לזרוק אותו לחוץ. כלומר אין לו תיקון זה, זה צריך להוציא אותו. אבל יש חלק אחד שאני שם אותו בפרוכת, שמבדילה בין קודש לקודש קודשים. דלו בקודש. זה שעיר שנכנס לקודש, למזבח. הפנימי, להזיות האלה, להזעות. טוב, אז ודאי שאפשר בחסידות, אני ראיתי את זה בחסידות, אחרי רבי נחמן, אז מדברים, גם השפת אמת, יש לו עניין הזה של פה ושם, יש עניין של הרע שחוזר לטוב, ואשרי מי שקטגור שנעשה לו סנגור. אתה יודע מה זה? וגם בעל תשובה, מה זה בעל תשובה? ריש לקיש, הנה, הוא היה בקלקול. בכל זאת יגידו החכמים, יש לו שורש. אבותיו קיבלו תורה בהר סיני, יש לו איזה שורש. בכל זאת, ריש לקיש, הוא לא גוי. אבל זה אין לו שום קשר עם יהודים. שום קשר. וחוזר, ומתדבק. אבל אף אחד לא העיז לומר על, לא אדריאנוס, נו, על אגריפס, או לא יודע, היו מלאכים טובים ברומי, כמו שגם בצל יוון, בסוף, כן? וזה רצו לעבוד, לשרת, אבל לא, תשמע, מה נעשה? נמליך אותו, לא נמליך אותו, מקרב אחיך תיקח מלך, כתוב מקרב אחיך, גם אם יתגייר, אתה לא יכול לגעת אותו. מקרב אחיך, הוא צריך להיות בן אברהם, יצחק ויעקב. בריתו של אברהם בסדר, אבל אולי הבן שלו, אולי יש אומרים, מחכה לדור שלישי. מואב בכלל, גם דור עשירי לא יבוא. והנה, מצאו לו איזה היתר, לא מצאו לו את זה, האמת. שמואבי ולא מואבית. עכשיו מותר חכמים, אני מדבר כאן רק על הלשון, הלשון, הלשון של אהדרה, שמאלה לימינה. אני רוצה לראות את זה, אבל יכול להיות שכתוב בעברית ולא חיפשתי, שהשמאל יחזור לימין. במשכן העליון הרמח"ל מסביר מה זה ימין בשמאל בית המקדש. שהרי בכל זאת אתה מדבר על ימין ועל שמאל, במזבח, בקרנות של המזבח, אגב שאתה מדבר שם מזרח, מערב, צפון, דרום, תמיד ידברו על הכניסה מהדרום, רובו מהדרום, מה יש לי במערב, מה יש לי במזרח, אבל מנסים להתחמק מימין ושמאל. והגם שהצפון הוא השמאל, והנגב הוא הדרום, והוא החסד, והצפון יהיה גבורה. אבל האם כך בארץ ישראל? יכול להיות שכן, גם זה לא ראיתי. יש כאן ודאי עניין גדול מאוד, שעל ידי הזוהר הזה יחזירו את השמאל ימין. אז כמו שאמרתי, זה העניין של החושך. שהוא השמאל. דאה כולו דרגין דזמאלה דגרם הוא חשוכה לישראל בגלותה. שרק, זה מדרגות של השמאל.
שאנחנו נעשינו דין קשה. עם ישראל נעשה דין. נעשה דין. ובשביל בית המקדש, אז הדין היה ממותק, בוא נגיד, הקורבן היה מעביר עוונות של ישראל וכו'. אבל בגלות, מה יש להעביר? מי מעביר את הדינים? אף אחד. כולון המתבשמה התהדרון בימינה. התהדרון בימינה, והנה גם היו יגמור חדוותה לישראל. וזה כמו שהסברתי, זה השמחה. מה זה השמחה? זה הרע שחזר לטוב. זה לא הטבה, זה לא הטוב. זה הרע שחזר לטוב. פתה ואמר זה כמה קשור לסור הגולטה. אז כאן התחיל הפתיחה שהאבן הזאת, זה מה שרוצים לעשות, דנו המלכות, שהרי היא הנותנת מקום לרע. היא הנותנת מקום לחושך. זה לב, ויש לה ביטוי איפה? בלבנה. הנקודות השחורות שלה, המקומות השחורות שלה, כשאין השמש מאיר לה. אז רואים את השחור הזה. אז הלבנה כמו השכינה, כמו מלכות שהיא יורדת לבריאה, אז היא מוציאה את הימין ואת השמאל. אבל בבריאה, למעלה מן הבריאה, אין לי ימין ושמאל. וכל מה שאני אדרוש למעלה מהבריאה, מעולם הבריאה, באצילות, בימין ושמאל, אבא ואמא, אוזון, באריך אין לי ימין ושמאל, הכל ימין, אבל באבא ואמא אתה כן מדבר. אתה מדבר על בפאות, ימין ושמאל. כאן אנחנו הולכים לתקן את הכל, רבותיי, זה כל התורת ההשתלשלות משתנה פה. אז הרמח"ל יגיד לך, כל מה שמדובר בחסכונות, בזון, למשל שלא מזדווגין, שהם באחו, זה רק כלפי מטה, זה רק ביחס למה שלמטה מתגלה. אז אני מדבר בשורש, אבל בשורש לא כך הוא, אין חיסרון, אין אחו. אבל כל הדרושים של זון, התחילת הנוגבה היא באחור. ואחר כך עומדת פנים פנים. כן או לא? כן. אז בא רמח"ל ואומר, זה לא נכון. כל מה שאתה אומר, זה רק כלפי מטה. מה שאתה אומר, פנים ואחור. לא שייך שם. מה זה לא שייך שם? לא שייך שם. מה ששייך שם זה אך ורק קדושה ודבקות ואחדות גבורה. ואותו השמאל ששולט למטה, זה הבחינה של השבירה בשעה שעולם התיקון היה הולך ונעשה. אז זה השורש לפני, אבל עולם הצילות, מי שיעלה עכשיו יראה הכל מתוקן. אלא שהדברים האלה נאמרים כלפי מטה, אבל אין שום חסרונות בספירות. זה ראייה אחרת, ידיעה אחרת, שתחילתה כאן בתיקונים. זאת ועוד, זאת ועוד, כשהוא מדבר כאן בעניין של השמאל, שצריך לחזור לימין, שזה באמת הנקודה העיקרית פה בדרוש הזה, למה הוא מדבר? הוא מדבר על המלכות בעצם, שרק המלכות ירדה לבריאה. אנחנו לא יודעים שום דבר שירד לבריאה. אז הכל מתוקן באצילות, וגם מלכות יש לה את החלק שלה שם למעלה. אלא כשאנחנו מדברים על לכי ומעטי את עצמך, תרדי לבריאה. אז עכשיו אנחנו רוצים בעצם להחזיר את השמאל לימין. איך אתה עושה? פשוט, אתה צריך להעלות את המלכות למעלה מהשבירה. דהיינו, למעלה מהשבירה. דהיינו גם מהעתיק. דהיינו באינסוף. אז זה מה שהפתה ואמר, זקה מקב שעולה סגולתה. זקה, זה בעמוד תקוף כפחת, כן? אני חוזר אחורה בשביל... זקה בזימנה דיסטה, כתבנה קדיש עד אינסוף כדי נדרת עטרה לאושנה. זה התלת שהסברנו שבוע שעבר. לאשר. ואתה שואל על, שאל על הנושא, לא על משה רבנו, וזה זה דרשות שלהם. אבל ההתחלה של הדרוש זה זה, זה העלייה, וזה השיבנו אדוני אליך. אתה תעלה אותנו למקור, ששם אין
אין קטרוג, אין קטרוג. זה מקטרג, הקטרוג נעשה סנגור כבר. גמרנו. אולי זה אפשר לקשר למה שאמרתי לפני כן, הכוונה עם התשובה של יום כיפור. לשרים מי שבצעיר, כן, שהקטגור נעשה סנגור, אולי לקחת קצת ממנו מהעשר. אבל צריך לזרוק, גם בכיפור זה לא שלם. אולי בנעילה. אז יתברר, כמו שהזכרנו, את השלמות הזאת בנעילה. אבל אם לא הנעילה, גם הסעיר, רק חלק אחד נכנס. הטוב שבעשיו, והרע הוא נמצא. אנחנו לא נמצאים במצב של חטות יהודה ולא תמצא הנה. לא, יש חטות יהודה, וצריך לזרוק אותם בחוץ, להוציא אותם מן הקודש. והכוונה שם זה לתאר את הקודש ביום כיפור. טוב, דבק את מיטה בסליקו, חדה תסתלק שכינתה, לגבי ההוא אילה עד אקולה. ומיטה מה ניתרתי ובטה בליבה יהודי ישראל. וכאן זה חזרה, תראה לאושנה, צריך להחזיר את התו, על ידי מה? על ידי הזוהר הזה, בחיל עד הזוהר הזה, אני מדלג, בסוף הקטע, על ידי, כמו שמע בהתחלה, על ידי הכוח של הזוהר הזה, יחזור השמאל לימין, יחזור הרע לטוב, יחזור החושך לאור. אף אחד יכול להבין את זה, מה זה יחזור האור. בגלל שזה אותה מהות, רק שהשתנתה והתגלה, התגלה את הפרסה בשבירה, וגם במיעוט הלבנה. זה השתי המקומות של הרע. בשבירה, בפרסה, שמחלק. אבל אם לא, אין לי ימין ושמאל. אין לי כלום. אז השמאל הוא חלק אחד מן הימין, חלק אינטגרלי של הימין. חלק אינטגרלי של האור. ואל תגידו לי, החושך זה הדר של, של האור. כן? זה בכיתה א', ככה מלמדים. לא, זה בקבלה, זה מציאות, זה מערכת בפני עצמה. שפועלת לפני, אבל יש לה את הקטע, העליון הזה ששולט על הכל. וכמו רוצה להראות שאין הוא מלבדו, גם אחרי הפרסה, וגם אחרי הצמצום, וגם אחרי הירידה, וגם אחרי הגלות של ישראל. זה הגאולה. הגאולה זה לא רק לצאת מחוץ לארץ, אלא לחזור בתשובה, להידבק. אז זה מה שראינו בזוהר של רבי שמעון, זה לצאת. בזוהר של הרמח"ל זה להחזיר. זה התשובה האמיתית. זה החזרה לכתר. זה לא החזרה לבינה ששם אתה ביום הכיפור הזה וביום הכיפור האחר הבאנו לשלום. כבר אתה מתכנת את התוכנית של, של הרשעים. שיש להם, טוב, נסתדר שנה הבאה. אוי ואבוי. והפעם זה נוסחאות שקיבלנו. וכאן מתחיל אדם הראשון, וכולם עכשיו בכיוון הזה, כלומר, מהו הכוח של הזוהר הזה? כמה אדם, תפקוף כפתת, קדם אדם קדמה, אני חוזר כל השיעור של הקודם, כן, כמה גסרבא דסבין, פתא ואמר רבי מסכינים הזה זו כזורקיה, בחילה דזוהר דה קדישה, אז הוא חוזר אותו דבר. כמו אברהם אבינו, כשזה המשכילים, זה עוד, אנחנו נמצאים באברהם הראשון, כן, בתפקוף כפה. וכאן אדם קדמה, מה הוא אומר? בחילה דזוהר דה קדישה, והיה אור הלבנה, יהיה כאור החמה. וכאן אנחנו מדברים, זהו, בבריאה כבר. המלכות ירדה, והתפרקו, אבל זה חשוב, התפרקו הכלי מהאור. התפרק הנוגבה מהזכר, התפרק השמאל מן הימין. והתיקון מה הוא? בכללות. זה אור הלבנה שחוזר, גם הוא מקור של אור. שהיא חושך, לבנה זה חושך, כמו הנוגבה היא חושך. וכל זה חוזר להיות אור. ורזה דמילה, דאשתא סיירא לנהרה. הוא צריך לקבלה מן שמשה. אמר אלא בגין דאור קדנפא קישתא גניז לאלה. הנה, האור הזה שמדברים עליו, זה בדיוק מה שהרמח"ל מסביר, הציטוט ראשונה, שהסתלקה. זהו, גניז לאלה, זה, האור הזה כבר נמצא, אנחנו נמצאים בחושך.
וכל האור הזה זה קצת תורה, זה קצת אור, זה ישראל. אבל אם לא, זה הכל חושך מצרים. כל העולם כולו מצרים. ועכשיו כמעט התורה, אז יש תורה, 2000 שנה תורה, נגמר תורה, כמעט התורה. או, אם ישראל היו לא עוסקים בזהב ובעגל, אז היה ודאי אור הלבנה. יכול להיות שכבר היה אור הלבנה כאור החמה. ואם לא, אז ודאי עם ישראל כבר היה בגדלות. אבל עכשיו נגנז האור הזה, חזר, הכונת להם, והסתלק שוב בשבירת הלוחות. כדי נשתער לאל האור, לתת החושך, ביבד אלוקים בין האור ובין החושך. אבל ביום הראשון כבר הקדוש ברוך הוא, ומה זה אור רבותיי? 5 חומשי תורה, 5 פעמים אור זה 5 חומשי תורה. אז חזרו, אבל הסתלקו. וכבר הוא רצה את עם ישראל, כולם צדיקים, שייתן להם את התורה. או הבירו במצרים, התבררו, הנה כל זה, הנה, כל עמך כולם צדיקים, זה ביציאת מצרים. דלוקים בין האור בין העושר, אבל בחילה דזועדה, הנה מתן תורה. כוח הזוהר הזה, התפשת נאורה ונטיל קולה בתוקפה, כדון, כדן, קולה יהיו אור. הכל יהיה אור. זה מצב, לא יודע אם היה, כן היה באין סוף, אבל אם תסתכל, כשהוא אומר, ויאמר אלוקים יהיה אור, יש חושך כבר, האושך הוא נמצא. בגלל כמו שאמרנו, שכאן דברים בעולם התיקון, שעולם התיקון בחר עולם הליכודים. עולם התוהו, והארץ תוהו ובוהו, והעושר על פני תוהו, ויאמר אלוקים. כלומר, אחרי שאמרת שיש לי תוהו ובוהו וחושך, אז יש לי ויאמר אלוקים. ואותו חושך של חנוכה זה אחרי, זה השבירה, זה אחד מ4 מלכויות, שגם הם ממלכי אדום, ממלכות של הכלים. אז מי מלך? מלכו הכלים. אבל כל התורה אנחנו רואים אותה של הקבלה אחרי העולם של התוהו. ואז יש לי עולם התיקון. הנה חינמי, אומר הרמח"ל, עולם התיקון זה טוב ורע. זה שליטת הטוב על הרע. במילים יותר נקיים, זה הזיווג. בגלל שבזיווג משתלב השמאל עם הימין, בגלל שהימין זה הזכר והשמאל זה הנוגבה, משתלבים שניהם. אבל זה לא יהיו אותו דבר, בגלל שאף אחד לא יודע מה יש לי לפני עולם התוהו. זאת אומרת, עולם של אק, ששם האור והכלי הם אחד. באלף השביעי מתראה את המתים, אני ידע מה זה. באלף השמיני אני ידע מה זה. בלעדשי אני ידע את זה. זאת אומרת, זה העניין של האור והכלי הם אחד. זה באין סוף. ומי שלא למד הרמח"ל, שיודע שכבר מאלף השביעי מתחילים האורות של אק להתגלות, והאור והכלים נעשים אחד, מה שאין כן בעולם הזה, שהכלי שולט על האור. שהגוף שולט על הנשמה. והוא צריך למות בשביל זה, כמו שראינו. אבל על ידי הזוהר הזה, זה תיקון של הגוף, כמו מאמר הגאולה. זה התיקון של השמאל. עם היהודים השמאלנים, היו לומדים זוהר יותר. כדן קולה יהיו אור, והיה לעת ערב, שבעת ערב זה זמן של הלבנה. יהיה אור בגינקה, והיה אור הלבנה. כדי נזרו לחר, הנה, כלומר מי שיתחזק בזוהר הזה יכול להזיר גם כן לאחרים. פה זה השבח של הספר הזה, זה הסיום, סיימנו בסתא דשמיא, וכאן מגלה בעצם מהו התפקיד של הספר הזה, כל התיקון 70 זה התורה, אבל פה אנחנו נמצאים בנקודה של זרקה, של ההדרה שמאלה לימינה. כן, לימינה. טוב, אחר כך עוד חוזר, אני מדלג על הקטע ועוד סיערה,
התבחשו, הוא מדבר על החשור, שדיברתי לפני כן, על החושך, שבפנים שלה, תפתח קצת פה, תפתח. בפנים שלה, וצריך להאיר אותם. וזה התיקונים שלנו כבר, הנאורים, הנאור של הפנים. ואור הלבנה יהיה כאור החמה. אחר כך זה הוא סיים, פתח ואמר, זרקה מכה של הזרדה, הוא חוזר למה? לאבן דילה בידיים. מה זה אבן? אבן זה כלי, זה שם בן, זה בעצם, זה הנוגבה. ואבן מה עשו הבונים? דיינו הספירות. מה עשו את המלכות הזאת של יוסף? האתרה, שהיא סוד בנימין. מה עשו אותה? מה עשו את משה בן יוסף? ואז הם יודעים להספיד אותו, אבל צריך להגדיל, לכבד אותו. הצדיק זה אבן דלמדיין, כלומר הכוח הזה שהורס את הצלם, הצלם של התומעה, כן? הביאו צלם בהיכל, דיינו כל הקתדרה של הגויים, זה מה שהיה בן יוסף. ומשתמש באבן, אבל אבן דילה בידיים, כמו שאמר דניאל. בזימנה דנתלת, מתי? זה האבן שבאה מן החוכמה הסתימאה. זה השורש האמיתי. זה עתיק, עריך, עתיק, כן? והיא מחת לאוצלמה. לבטא מקף שופר הולך. מי זה השופר? זה משיה בן יוסף. הוא השופר הולך. דם משיה בן יוסף דיתמבה וירד מיעקב, והוחות וירד מבית יעקב דה אסחב הזה מעטה לעטה בגוס סדרה אחרה, והוא יורד והורס את כל הסדרה אחרה ונכנס בקליפות. זה הספר הזה, זה קהילת השם צבאות. זה התורה של משיה בן יוסף, שצריך לגרום לכל הקליפה להתבייש. ומי יכול לעשות את זה? זה לרדת למטה. זה לא שץ, כן? זה מה שנוסף. אלא סגולת לטלינה והנדים תחברן בה, כדי לעזור לו הגמל אבות, וכל הבחילה די זו הקדישה, והכל בכוח הזוהר הזה, בתיקונים גילה, בתיקונים של הרמח"ל. למה אם לא אז בכך אינך אורי שמועותינו, אנחנו נמצאים במצב של שמועותינו. אבל ברוך השם, הנה התחזק הרבי שם ברוך חי, וכאן הוא מגלה את השתי עיניים, יש שני עיניים, עין אחת זה עין של רשב"י, שיש עם תיקונים של רשב"י, ועין אחת שיש עם תיקונים של הרמח"ל, והם תיקון של ימין ושמאל. רשב"י זה תיקון של עין ימין, זה הימין. ואז להוציא מגלות. הוא לא אומר מפורש, אבל כן, כן, לשזבה, להציל ישראל מן הגלות, כן. אינה ימינה לשזבה ישראל בגלותה. אינה שמאלה, אינה תיננה, זו התיננה, בשביני לתיקונים דילך, ודהיינה שמאלה תתפקח על אומין דעלמה, לנטלים מאון נוקרים. זהו, זה המלחמה עם אומות העולם. זה למלחמה עם, זה כמו יעקב, המלחמה שלו עם הסרו של עשר, זה מלחמה עצומה מאוד, זה המלחמה שמתארכת הרבה זמן. אבל מתי והיה כי לא יאכל לו? רק בבוקר. בבוקר, בעת הבוקר, והיה כי לא יאכל לו, הנה, עוד מעט מתבטל עשיו מן העולם. איי, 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 איי. אומר רמח"ל, זה בעצם, זה ה... אז הוא מצליח. מצליח לתת עם זה מכה. רצה ביסוד, אבל באמת זה בהוד וכולי, כמו שהסביר הזוהר. אבל פקח עיניך הורי שמועותינו, פקח עיניך כאן על אומות העולם ותעשה את הנקמה. אבל כמו, הרי מי צריך להרוג עכשיו? איפה, כמו שהסברתי, זה אויבים, לא להשפיל את ה... לא, לא את ה... את הדרך השכלית שלהם, את הדרך ההיגיון של עץ הדעת, וכל הצלחותיהם וכו'. שזה אבן דיל, הקמחו עשה את הכל בעצם, ונתן להם, וצריך להוכיח את זה. שהרי כל מה שאתה חושב עכשיו, כל המדע כולו, על מה הוא מתבסס? על השמש,
על, התבסס על המרכזיות של השמש. והשמש הוא המלך וכולם משרתים אותו וסובבים אותו. החוק של ניוטון, החוק, כל החוקים כולם, זה לפי התנאים שיש לנו היום, וזה לא השתנו הרבה מאז ומקדם. זאת אומרת, התנאים שאנחנו נמצאים בכוח המגנטי הזה שנמצא מכוח השמש, מכוח זה או מכוח זה, שכולם זה רק בתנאים מסוימים, ואם תצא ממערכת הזו ותמצא שמש אחרת אפילו, לפי המדענים, כן? יש מערכות עם שמש, ואם זה, ולא שייך כל החוקים שאתה מדבר עליהם כאן, ואתה צריך איזה בומבה חזקה מאוד כדי שתגיע למשם, זה תנאים אחרים, זה לא, כל החוקים שלך מתבטלים, כל הידיעה שלך אתה לא יודע אותה אם תצא מכאן. טוב, צריך לצאת הרבה כדי, אז מה זה חוכמה הזאת? זה חוכמה יחסית, במה שאנחנו, זה השמש רבותיי, זה השמש הזאת, זה, והיה אור הלבנה כאור החמם הזה. מה זה אור הלבנה? אני אראה לך באמת במה טעיתם. אתם חושבים באמת שהלבנה משמשת רק לשינויים, יש כוח ומשתנה מכוח הסיבוב שלכם והתנועה שלכם, תנועה של העולם, שהוא עשה את הכל, התברר שמוע. אבל באמת, זה לא השמש. אבל אתם יודעים שלפי גם חוקים אומרים שבשלב מסוים ייגמר הגז של השמש. זה כמו גז שסורב כל הזמן. אבל יש כל כך שם טונות, מיליונים של טונות, שאתה חושב שתמיד יהיה האור הזה. הנה כבר מתחילים לדבר על שינויים, אולי לא מכוח השמש, השינויים זה בגלל הכדור הארץ והשינויים שלו, של השכבה או לא שכבה, אבל בעצם גם השמש קלה, גם הוא קלה. אז אתה חושב שהוא קדמון כמו אריסטוד או כמו כולם, כן, שהוא בראש הפירמידה, כן, שם השמש, שם זה אלוה שלהם, שם עובדים אותו ושרתים אותו. גם המדע אותו דבר, זה אותו דבר, זה כמו בדולר שם. זה אותו עבודה, אלא יותר משוכללת, כמו מצרים הכוונה. וירו הלבנה, זה עם ישראל. זה עם ישראל שלט מגרמה כלום. לט מגרמה כלום. שהכל הוא מתנת אלוקים. אלא היות שדברים באים בדרך הטבע, אז זה משבש אותך ואתה מחשיב את הטבע כחוקים קבועים לעול מעד. אין לעול מעד, הוא לבדו לעול מעד, ואז החוזים רק הוא ישבש אותם, ופשוט הוא ישבש אותם. מי ציפה שיהיה דבר כזה? שום אסטרולוג ושום אסטרולוג זה כלום, אבל יש אולי מדענים שיודעים יותר, משוכללים בסטטיסטיקה, וגם זה, אין מי שיחזה לך את האמת ויחזה לך את הגאולה שלך ויחזה לך, אלא רבי שמעון, אתה חזה, אני אגיד לך מה אני חוזה בשבילך. רק הוא. למה? בגלל שההסתכלות שלהם היא אחרת. טוב, כדי בגנבה, אז אמרנו שהרמח"ל הוא באמת על האומין, וזה בעצם, כל זה אנחנו באברהם אבינו. הנה, אני תהיה לאדם, אדם הראשון, סליחה, אברהם, אדם, ועכשיו, ואמר, כאן משה ראה מאמנה, כאן הגענו, רבותיי, כאן משה ראה מאמנה, פתה ואמר, רבי רבי בושעתי לצוני, ולא תהיינה עוד לבז. אנחנו ביזיון בגלות. עם ישראל, כמו שירבל חזקיאל להסביר לנו, זה ביזיון. רק להיות בחוץ לארץ זה ביזיון. זה חילול השם, אומר חזקיאל. ואז הקבוע יושיע את צונו. עכשיו איפה אנחנו? משה בן דוד או משה בן יוסף? אז לאט לאט. זה עוד מה שנושא, זה בגלל שהזוהר הזה הוא יותר קשור למה שנושא, אבל גם יש בחינות של משה בן דוד במעבר
של הפקידה לזכירה. זמין קודש הביכו להתגלה בגו קליפין לכאן שלאו לישראל, עתיד הקדוש ברוך הוא להתגלות בתוך האש, בתוך הקליפות, כדי לכנס את עם ישראל בתוך הקליפות, כדי נתגלה יהוא תמן. אז הוא התגלה, לא יודע יהוא, מי זה יהוא הזה, אז הוא התגלה שם באור חזק יותר, כנאורת תקיפה, כאחד נאורת תקיפה. זה קצת דומה למה שראינו. והוותרה, התאחרון והתמשכון קודם דטליה מסיטרה. ואחריו, אחרי יהוא, מי זה יהוא הזה? אז אמרתי לכם, אני לא יודע מה שנושא, מה שנדבר. אז השארנו את הדברים ככתבן. אבל אחריו ילכו, אחרי האיש הזה, האדם הזה, הרוח הזאת, ילכו אנשים שנקראים העם ההולך בחושך ראו אור גדול. כל אחד יכול לפרש את זה כמו שהוא רוצה, כדן והושעתי צוני. אז העם שהיו בחושך ראו שכאן יש שליחות, יש בשורה לעם הנבחר, וצריך לזוז כדן והושעתי צוני. עד הוא דכתיב, כי הולך לפניכם השם ומאספכם אלוהי ישראל. אבל תחת זה, אבל בואו ראה. אנחנו נמצאים בתוך, כמו שאמר במאמר הגאולה, עד שתהיה הגבורה קשה מאוד בעולם, ויהיה מכה גדולה בעולם, תתגבר הקליפה, ומשם נפתח משהו. אתם זוכרים את הקטע הזה במאמר הגאולה? ששם היה, כתבתי שם רמז למה שהיה בדור הזה. אבל תח הזה, דעה לבטרית, יפקוי מתאמן לברון, אינו מסעה ואין לתקפה לקיבליהו. בורא, וכאן יש כאן דבר נפלא, שבשעה שיצאו בן ישראל, ממש יצאו, בגלל שאנחנו כאן פיזיק, אז ירצו הקליפות יבעון, הכוונה יבעון, ירצו הקליפות מסעבין לתקפה, להתחזק כנגדם, שלא לתת להם להצליח. כמו דתקפו מצרים, מצרים כמו שראינו בקריאת ים סוף, כן, לא יודע, או מיד, לא מיד אחר כך, אבל רואים שהתחזקו, שלא תת להם לצאת, שלא תת להמשיך. וזינה דנפקו ממצרים, אבל קודש הברוך הוא יתקיף בהו. וכאן זה הקדוש ברוך הוא בעצמו מכבודו, שהתחזק כנגדם, דקרן ידבקו זימנה חדה תולה התפרשון. וכיוון שעם ישראל התעורר, זה פלא, כיוון שישראל, זה התעורר לתשובה, התעורר לשוב, אז זהו, לא ייפרדו מהקדוש ברוך הוא, כלומר לא יעשו ריברס כמו שהיה כל הזמן. בגין כך ולא יהיו עוד לבז. טוב, מקווים ולא יהיו עוד לבז. כדן והמשכילים יזהירו כזו הרקיעה. ואז המשכילים בתוך, כשיחזרו בין ישראל, הנה פה מפורש שהזוהר יתגלה בארץ ישראל הזה, כן? לא בספרד, בארץ ישראל. דעה בנהירו דזוהר דה יתגליה, דיתגליה, שראה על ידי הזוהר הזה שיתגלה, יקום קודשה ברכו להתגלה על אילין דקיימין לבר, לכאן שעלהו. באמת שמעתי קצת הסיפור, אבל זה לא הזמן, אבל היות שכן הזמן, כן הזמן, מי מכיר את התיקונים החדשים הראשונים? דפוס ראשון. ב-48 זה הרב זילברמן, ומהרוב הרב יצחק זילברמן עליו השלום, והרב אולמן, שניהם, הם המקור של התיקונים. ומי הלך, מי נסע באוקספורד? זה רב פרידלנדר. שלושת הצדיקים האלה, הם שהביאו את הספר, וזה היה נגד החוק. אבל אף אחד לא מספר את זה, בגלל שזה לא רשמי, כל העניין הזה. בגלל שאנחנו נתבוע אותם, נפטרו שלושתם
שתהי נשמתן עדן, אבל באמת השלושה אלה כבר התכוננו לפני כן, ב-47 וכו', לפני קום המדינה, אבל ודאי שהגילוי זה היה רק בשנת 50, נתפס פעם ראשונה בקר אחד, וזה כתב יד של רבי קוטל גורדון, הדפוס ראשון. הדפוס הזה זה כתב יד הרמח"ל, שרב ספינר מוצא ברוסיה. לנין, זה במוסקובה, שם נמצא כתב יד רמח"ל. אבל תסתכלו באיזה מקומות נמצאים. אף אחד לא ידע איפה נמצא, הגר"א אמר שאין לנו. כל הראשונים אמרו שאין הספר הזה, לא נמצא. שרפו אותו, מחקו אותו, אבל איך נמצא הספר של הרמח"ל, כתב יד הרמח"ל? תסבירו לי. הרי לקחו את כל הקופה, לקחו כל הטבע, שהיו כתבי יד רמח"ל עצמו. בזמנו לא היו הרבה מעתיקים, עוד מרבי קוטל גורדון. זה בכוונות, אנחנו רואים אותו קצת, אבל רבי קוטל גורדון הוא היה המעתיק. וכל זה הלך, הלך לתו. לך תדע, אולי הטבע הזאת נפתחה. ולקחו ספרים, וחזרו להיות ברוסיה אותם הספרים. הייתי קוטל גורדון, לך תדע מה עשה האיש הזה. לך תדע איפה הגיעו, איפה הגיע הכוח שלו. טוב, קצת ככה סיפור, זה ככה מחזק אותנו בלימוד הזה, שאנחנו לא מבינים שזה חדש כל העניין הזה. אין הרבה אנשים שלומדים את הספר הזה. ברוך השם היום מתפשט. הלימוד הזה בזכות רבי יונתן יפרח, שבאמת באלפים ספרים הוא קנה כדי לחלק, אלפים, ממש אלפים, כדי לחלק אותם לחלק בחינם וחלק במחיר הקרן, כמו שאומרים, כדי שהספר הזה יהיה אצל החכמים, אצל הרבנים. אבל מי יזכה לעיין בו, לשבת על הספר? אור הלבנה כאור החמה, זה לא פשוט. שהחושך, הדמות הזאת תהיה הצלם. אם לא, זה צלם באחד, זה צלם שהוא פסול. גם הנשמה היא בקליפה. על כל פנים, משה בן יוסף התחזק בכוח של התיקון של הזוהר הזה, בחילה דאי זוהר קדישה, בתיקון עניינים קדישין דילך. איפה אנחנו? כן. בתיקונים הקדושים שלך זכח ולקיחון ולקיחון דישראל בעלמדנו בעלמדעתם והקלה. והנה כל אחד סליג ברום ירקין, הנה כל אחד יוצא ברום הרקין וימה. זה כמו בעדרה, אנחנו רואים איזה יצא נפקה בת קול בעדרה זוטה. כתוב שם רבי שם ברוכה יצא בת קול, יצא קול אפילו. ודיברה, גם פה לא אומר בת קול, כן, קול. למה בת קול זה מלכות, כן? אבל קול זה נשמה, יכול להיות נשמה של צדיק. על כל פנים יצא קול אחד ברום הרקיעין ודיבר. ראותה חדוותה ונייכה לאיילתה. אנחנו רואים גם את בזוהר, הרבה פעמים הבאתי, כמה פעמים מוזכר בזוהר, העניין של האיילה, זה דרשה בפני עצמה, האיילה הזאת, והגוזלים שלה, אורזלאין שלה, שהם האופרים שלה, והם הצדיקים שנמצאים עם השכינה ושמחים, דמקננים בענפין דילנה רב רבה. כלומר, עכשיו כבר נמצאים הצדיקים האמיתיים סביב אפשר להגיד הפנימיות של השכינה, שהרי הצדיקים היא נמצאים לא באצילות, נמצאים בעולם הבריאה, בהיכל העליון, בעדן העליון, ואז השכינה היא נמצאת גם שכינה, יש חלק של קודש קודשים, שאוהד עמו ישראל, שם יושבים הצדיקים. עם השכינה, ומנחמים אותה, וכולו ציפורים עם קנינים באף, בדיוק כמו בעדרה הזוטה של רשב"י, הציפורים האלה חוזרים גם כן
שמלאכים בדרך כלל ציפורים בזוהר, כן? אתם מקננים באנפין דילנה שהם מקננים, הכוונה ששרים או מצפצפים באילן הגדול. ורק עלה חרינה ועוד כל אחר יצא ועלה ולא גילה כאן וכו, וכידוע שכאן הרמח"ל לא גילה כמו שגילה לנו רבי בנימין הכהן, שהווכו שכתוב בתיקונים הוא רומז על דברים שאי אפשר לגלות אותם. ורק עלה חרינה סליג ואימה. אז חסר לנו כמה דיבורים, דרשות אולי, לא יודע. פתח איהו ואמר שבח האל אל הקרא באו דחילה. שבח לאל, אומר הרמח"ל, שבח גדול לאל עליון והנורא, דבאי בתיקונין דעבדה, שרוצה בתיקונין של עבדו, והתראה בו ומתרצה בהן ברחמין אילאין וברחמין אילאין שלו. ברחמים אילונים שלו, התאר להתקנה שהוא מעורר, יתקן את כל העולמות. אתה מה שיקום ממנו, והוא יתקן כל העולמות. הוא לעשה לכל קיבין דגלותה ולרפות, לרפא את כל פיצי הגלות, שנאמר רפאיני אדוני וארפא. וארפא, כן? לא כמו ב... פעמידה ונערפה, וערפה, זה המקור בירמיה, דמלכה משיחה, קאים וסביל, מראים בגלותה. והמושג הזה שמלך המשיח הוא חולה וסובל את הנגעים בגלות, זה בגמרא, בזוהר, ובטקט ותפילות הוא הביא תפילה אחת לרפואה של המשיח. תפילה? שין צדיק. לא הבאתי אותה כאן, אני אתן לפני כן, פעם שעברה. לא, זה בדימה מרום היה, בשיעור הקודם. דיברתי על זה, על הרפואה, על הרפואה. אבל מה זה, מה החולאים שלו? אז יש אנשים שברגליים יש לו סרטים, סרט, קוראים לזה, תעבושת, כן. לא, התעבושת שלו, שהוא לא יכול לעשות כלום, הוא סגור. כמו אדם שחולה רגליים והוא לא יכול ללכת. זה הפשט, אבל החולי שלו, זה הצרה שאין הגילויים לעם ישראל. שאם היינו משכילים כזוהר הרקיע, היינו נגלים כבר. אז מה חסר לנו? הראייה. אנחנו סגורים בחוקים של הטבע, אנחנו סגורים בכל מיני פלפולים של שרח. והכל רק לבטל את זה ולבטל את זה, שזה לא, אנחנו לא סיימנו, וזה עוד וזה עוד וזה צריך את זה, ואף אחד לא, אנחנו בגאולה, אנחנו נכנסנו לתיקון. אז רפאנו אדוני, זה רפואת הנפש. למה? היא באה מחוכמה סתימה. זה הרפואה האמיתית, דמלכה משיחה. ויכול להיות שמה שדיבר לפני כן זה משיח בן יוסף, וכאן מתחיל משיח בן דוד. למה? לא ראינו שמשיח בן יוסף יחולה, הוא ימות, הוא לא ימות, כן? אבל משיח בן דוד, החולי שלו זה מה שעוצר אותו, זה המחלה שלו. דמלכה משיחה קיים וסביד מראים בגלותה ובהמשך, רבו דנגיד מחוכמה סתימה, ומהאור הזה של האריך, של החוכמה סימאה, השמן הזה, אז ירפא אותו, יתסו, יתקנו, יתקון כדקאיות להתפרקה לישראל. אז המחלות שלו יתרפאו, כלומר מה שחסר למשיח, אנחנו יודעים, זה חוכמה סימאה. הוא יש לו את החוכמה של אבא ואמא, יודע את זה חנוכה ופורים, אבל חסר הגאולה האחרונה. למה? כל הגאולות הן, גם במאמר הגאולה, גם מה שנוסף, יש לו רק את החוריים של החוכמה הזאת. אבל הפנים, אחר כך שהתגלו הפנים, אז זהו, אז מה שנוסף זה משה בן דוד כבר. זה כבר מעמד אחר. כתוב שם שהחוכמה מתפשטת, כשהיא יורדת ישר
אל האורח של הפה, אז זה לא דרך הזקן. דרך הזקן כולם יודעים, זה אבא ואמא. הולך לגרון ושם נבנים הימין והשמאל. אבל והרחו, כן? רוח הפנו. מה זה רוח הפנו? חוכמה. של החוכמה. וזה כתוב כבר בעדרה רבה, שזה הרוח של המשיח, זה החוכמה. זה רוח הפנו. רוח חוכמה, בינה ודעת הכל ביחד. שהיא רוח חוכמה, לא מתפרק. לרמב״ם ולרמב״ן. כמו שכותב הארי, שהרמב״ן זה הפאה הימנית, ורמב״ם זה הפאה השמאלית. זה הדין, זה עזר. אז יש לנו שתי משה, שהוא אחד כמובן, ואז צריך להחזיר עטרה ליושנה. על כל פנים זה הרפואה, מחוכמה סתימה. התעשו, תקנו, נתקון, בכדקאיות, התפרקה ישראל, פורקנה שנים, אז שימו לב שכאן מדבר גאולה שלמה. יש פורקנה, אבל לא שלים, וכאן, למה, מה זה פורקנה שלים? נו, הנחת תפילין? הנה, בחדוותך, נחדה, נשמח, ולמדנו לפני שבאת, שהשמחה זה החזרת החושך לאור, זה החדוותה, אור הלבנה כאור החמה, כל מה שקרה לנו, כבר אנחנו לא אומרים, טוב, אין מה לעשות, צריך לעבור את זה כדי להגיע לזה. לא, לא, זה היה טוב גם כן. כלומר, אתה מתבונן שהוא רק טוב ואתה שמח בו. למה עכשיו תביא מישהו בינוני? הוא לא שמח, הוא אומר, גם ודאי ששמח מה שמתברך, וצדיק, וצדיק. בכל זאת יש לו איזה טענות. אני שומע אפילו מרבנים גדולים בדרשות שלהם, כאילו מכריזים טענות על דרך, למה תאמר יעקב? למה תאמר יעקב נסתרה דרכי? למה אתה אומר שיש אסתר פנים? למה אתה אומר שהרגו אותך, שעטו אותך? למה אתה אומר את זה? זה מה שרמח"ל מביא בדעת תבונות, להסביר את התיקון הכללי, שכביכול, כולנו ככה. מה זה? בגלל שלימדו אותנו ככה. ואז גם אם אתה בעצם ריבונו של העולם, אתה שמח, חצי שמח. כמו שכותב מאמר גאולה, אדם בא ופתאום, איך אתה יכול לשכוח, שמחנו כמות אין איתנו? גם אדם שהיה עני ורדו ומושפל, תביא לו מיליארד דולר, הוא לא ישכח את העניות, תביא לו מיליארדים, תביא לו וילה חדשה, ארמון. הוא יזכור את ימי שפרותו. זה נשאר. טראומה זה שייך גם בתינוק, אומרים. טראומה אפילו בתינוק, זה לא אדם בן 20, 30, 40, שיש לו טראומה של אהבה. כל אדם יש לו טראומה מן העבר, ואין לנו טראומה של הגלות. לא, בגלל שהידיעה תהיה כל כך משכיל וכל כך מבין שאתה רוצה לנשק את הקדוש ברוך הוא, שאתה רוצה לנשק את האור. למה אתה לא רואה? כמו מי שמבין את העומק, שזה לא היה רק לטובה, אלא שהטוב התחיל כבר. בגלות של אבותינו במצרים, שהתחיל בגלות אבותינו בבבל, בפרס. איפה גלו זה? זה לא כללה, לא פני חטאינו, גלינו בארצנו. טוב, זה בעולם התיקון, מפני חטאינו גלינו. אבל לפי העומק זה גם רוצה לעבר אותך במקום של הקליפה, שתהיה העובר שם, העיבור. ועל ידי אני רוצה אותך, תהיה עם ישראל ותלד, תיוולד. ואז תצא. זה כבר הדרשה שלי של הסיום, אני עושה כבר. מיד, רבותיי, חייבים לסיים. כן, אז אחרי, נחזה בחדוותך וביקרך, וביחוד הקדיש הדילך, בייחוד הקדוש. מה זה בייחוד הקדוש? בייחוד העליון, שאתה אחד. לא רק מי שאומר לך מה תעשה, אלא עשית את הטוב הנכון לכל העולם כולו. זה החדווה. אם לא, איזה חדווה יש? שיש זה שנפטר והרגו אותו ונרצח, וכמה אנשים קבורים
שיהיה באומן הוא יהיה כמה אנשים מתו, וכמה אנשים מתו בכל העולם כולו, על קידוש השם. מה, לא נזכור אותם אלה? לא, לא, לא תזכר את כל זה, לא תזכור. הם יהיו הצדיקים, אתה תראו אותם. מי הצליק הלילה ברומר הקין, ואימא זין זמנין חדוותה. הנה מתקרבים לשבע ברכות. הקול הזה מדבר על שבע פעמים, הוא חוזר על המילה שמחה. חדוותה, חדוותה. כנראה של כל החבורה הזאת, שהם שישה, אולי שבעה, שישה אמרנו, כן, בהתחלה. החבורה העליונה. כן, שישה אני חושב. תפקוף קבב, כן, עוזב, כן. כן, אליהו לביאה, אדם קדמה, כן. שישה, כן, כן, שישה בדיוק. טוב, לא חשוב, אבל כאן חדוותה, אולי זה השכינה, זה יהיה עכשיו השמחה שלה. וכאן מתחיל לדבר דבר נפלא מאוד על העדן, שהוא לא הבינה כדרך כלל, עדן יוצא, והנהר יוצא מעדן להשקות את הגן. והנער יוצא, שעוזה יוצא מאימא להשקות את המלכות. כלומר שהיא לוקעת, אבל עכשיו מה אמרנו? זה חוכמה סימאה. אז מה אתה שם אותה עכשיו, את הנער, אתה שם אותו למטה. הרי כשאתה אומר אימא, אתה מדבר על גבורה, על דין, על שמאל. לא, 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 עכשיו אנחנו הולכים על, על כל הקופה לפני אבא ואימא, לפני שהתפרקו. הנה אני רק אתחיל, בסדר דשמיה קם אליהו נביא מהם נפתה ואמר, רבי רבי ודאי עליך כתיב ונער יוצא מעדן. אתה הוא הנער, אבל איזה עדן? רבי שמעון זה מאימא, הטיפה של הזוהר זה אימא. זה אימא, וכאן אומר לו העדן, דה חוכמה סתימאה, דמיתמן נגדין רזין סיטרין אילן. דאורייתא, משם יוצאים כל הסודות האלה של התורה. נראה לנו דעתי שמי הרמח"ל לקח מהעדרה רבה והלך למקום אחר. הארי הקדוש לקח את העדרה רבה וירד לעדרה זוטה כדי להסביר לנו את העולם התיקון. כלומר, העולם התיקון איפה שנמצאים בו המוחין, אבא ואמא, שמה שחסר ו... זה יסוד של התיקון, וזון שצריך לזווק ביניהם, ולהפריד כביכול את הנסירה, ולשים אותם זה מול זה, זה התיקון. אבל בתיקון של החוכמה, הוא דרך תיקון אחר. הנה אנחנו מתקרבים לדובדבן בעזרת השם, ויהיה בשיעור הבא בעזרת השם. צריכים להבין בעצם מה ה... סוד הזה של הנער, מאיפה הוא יוצא. שבאמת כל מה שההתפרקות הזאת לארבעה ראשים, אז מכאן, אז הכל התחיל. אז מי שמגיע לעדן, אין לו צער, בגלל שהוא נמצא במקום העדנים, במקום של השמחה. אבל אנחנו נמצאים תחת העדן, זאת אומרת, משקה את הגן, ומשם מתפרד לארבעה. עכשיו, איך אתה מסביר מי שמתפרד? עד כאן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.